אתה מוכר לי כאילו... אתה יודע מה זה אומר? מה זה אומר? שלמדת אותי. למה חושב ככה? כי אתה אמרת שאני ממיר שכל לשכל. אני לא אומר שכל לשכל, אני אומר שכל אין שכל. אם הוא היה מנסה להבין את מה שאמרתי, הוא היה רואה שהוא לא מצליח. אני השתמשתי בשפה שלו כדי לענות לו, אבל הוא לא באמת הבין מה אמרתי, הוא רק הבין שזה לא מה שהם אמרו. מה זאת אומרת? יש תפיסה מסוימת שהוא שאל עליה שאלה. אז אני אמרתי, לא נכון, זה לא המחל, אל תחשוב ככה. התפיסה הזאת שהם עשו את הנקודה עד הסוף, הם באמת היו... למה תתאמן לסוף? אנחנו עכשיו מדברים נושא אחר. הוא הציג עמדה. ואני אמרתי לו, זאת לא העמדה הזאת, יש עמדה אחרת. עכשיו אתה אומר, אם זה עמדה אחרת, אז לא פעם יש לה איזה חיסרון, לא פעם יש איזה קאץ'. זה בדיוק מה שאמרתי, שלא הבנת אותי. למה? אני אסביר לך למה לא. כי גם מה שאני אומר, גם אני חושב שזה לא נכון. כאילו, כשאני אומר לו, תראה, זה לא ככה, זה אחרת, גם מה שאמרתי אחרת, גם זה אני חושב שזה לא נכון. מה, סבבה, אז אתה לבד אותי, עכשיו אני אסביר לך את הרעיון, וזה לא שאני ממיר לו שכל בשכל, אני אומר לו שכל ואין שכל. עכשיו, תראה, אם אני אבקש ממנו להסביר את מה שאני אמרתי לו, יהיה לו יותר קל להסביר מה לא, ופחות קל להסביר מה כן. יהיה לו יותר קל להסביר למה זה לא טוב ולמה זה לא טוב, אבל יהיה לו יותר קשה להסביר אז מה כן. כאילו, המטרה שלי זה להסביר לדקים, לא זה ולא זה. אוקיי. אז אני משתמש במילים שלו כדי להרכיב לזה תיאוריה, אבל לא באמת תבין מה אמרתי, הוא נסה להבין מה אמרתי, קבל סבר חורת. איך אפשר גם וגם? כאילו, בהנחה שאתה מתייחס למה שאמרתי כאל דבר מוגדר, אז נכון, זה גם כן מרמה. אבל אם... תבין מה אמרתי, אז לא תהיה לך שאלה לגבי מה שאמרתי. כן, אבל כשאתה עושה את זה, כשאתה מדבר...